אני ניר אבו ג'אן, גדלתי בכפר שלם בתל אביב. חייתי חיים רגילים לגמרי, חילוניים לגמרי. גדלתי, הייתי בתיכון, עשיתי צבא. בתאריך ה-20/7/2005 עברתי סוג של אירוע מוחי קל, זה נקרא בליס פלסי, ואז הגעתי לבית חולים, התאשפזתי בנוירולוגיה באיכילוב, ואז הייתי אמור להשתחרר מהבית חולים אחרי שבוע ימים. הייתי אמור להשתחרר, הכל התיישר אצלי, הייתי בסדר גמור. יום לפני השחרור מהבית חולים, בשעה 21:00 בערך, הגיע חבר שלי לבקר אותי בבית חולים, וירדנו למטה. והכל היה שגרתי, הייתי אמור להיות משוחרר בבוקר, להשתחרר מבית החולים. היה כיסא גלגלים ליד, אז הלכתי, הבאתי את הכיסא גלגלים, אמרתי לו, שב, ניקח אותך טרמפ. היה ככה צחוק, אמרנו את זה בצחוק. ואז אמר לי, לא, שב, אני אקח אותך טרמפ. וישבנו והוא התחיל לרוץ איתי עם הכיסא גלגלים. לקח אותי, התיישבנו בין דנה לליס, בין היולדות למחלקה של הילדים. ישבנו שם, יש שם ספסל, התיישבנו. אחרי כמה דקות התחלתי להרגיש כמו איזשהו סיחור, ככה, איזשהו סחרחורת ככה לרגע. וכמו כזה, לרגע כזה, כמו נחנק כזה. ואמרתי לו שאני מרגיש לא טוב, שיקרא לרופא, אני לא יודע מה יש לי. אז הוא אומר, לא, זה כלום, תשתה מהקולה, זה כלום, זה יעבור לך. הוא יושב מולי, הוא יושב על הספסל, אני לכיסא גלגלים, ואז הוא אומר לי, תוך כדי שהוא מדבר איתי, אני אפילו לא בדיוק יכול לשמוע אותו, אני מתחיל להרגיש טשטוש, כמו ממש מטושטש, לא רואה כלום, לא יכול לראות. ואני רואה כל כולי ככה מסתובב, וכל הגוף שלי ככה חוצה מים. התחלתי ככה להסתחרר. צעקתי לו שאני לא יודע מה קורה לי. כל הגוף שלי התחיל התנפחתי כמו בלון, היה לי בוטים בפנים, כל הפנים שלי ככה התעפתו לגמרי. והתחלתי להתאבד, יד ימין שלי עלתה באוויר ככה, והתחלתי לפרכז ככה על הכיסא גלגלים. עפתי איזשהו גובה עם יד שמאל שלי, אני מנסה להוריד את היד ככה למטה. התחלתי לצרוח בקולי קולות, התחלתי להרגיש ששורפים אותי, ממש כמו שריפה. עד שמתתי, אני ידעתי שאני הולך למות, ידעתי, צעקתי איזה, לא יודע אם הוא הבין, כי כל כולי התחלתי להתאבד, כל כולי היה עיוותים, כולי התנפחתי. ואז הוא רציתי למחלקה, הגיע
רגע לפני שמתתי, רגע לפני שעזבתי את העולם, ראיתי מישהו התחיל לרוץ לכיוון שלי, כשהתחלתי לצרוח מהצעקות, מישהו בא מהכיוון הזה, ולא יודע כבר מה היה, אני כבר מתתי, רציתי, עשו לי אחיה, והם טיפלו בי בבית חולים, ואני, הנשמה שלי יצאה מהגוף. והתחלתי, הגעתי לאיזשהו שדה פתוח, כמו מקום כזה שנראה כמו שדה. והשדה היה פרחים שאין כאלה בעולם, מקום מדהים. זה פרחים שהם ברגע, כל מיני צבעים ברגע. ואני מסתכל מהפליאה, היה לי כזה פלא, איפה אני נמצא, לא הבנתי מה זה. אני נמצא נניח כאן, מצד ימין של המקום שיצא, של השדה. ראיתי מנהרה מגובה הכיסא ומטה, מנהרה נמוכה, שיש בה אור בקצה המנהרה. האור הזה זה אור מיוחד, זה יותר מאור השמש, יותר מאור שאפשר להבין את זה כמו אור השמש, זה הרבה יותר מיוחד, יותר יפה כזה, אור יפה, אור טוב כזה. וככה אני מסתכל ולראות מה זה האור הזה, ניסיתי להתעמק באור. כשעשיתי להתעמק אז נשאפתי פנימה לתוך המנהרה. נשאפתי פנימה, בפנים בתוך המנהרה היה הכל חשוך, היה הכל חושך מוחלט, ממש חושך. והיה לי פליאה, איך יכול להיות שעכשיו היה אור, שהגעתי דרך אור ואני נמצא עכשיו בחושך ולא ידעתי איפה אני נמצא. היה לי כמו פלא. ואז היו מוליכים אותי, מי הוליך אותי, מי לקח אותי, אני לא יודע. הוליכו אותי, אני יודע לספר שבמנהרה משני צידי הדרך היו עצים. ומעבר לעצים היו בגבעים כל מיני שורות, גבעים ממש של נשמות, זה אני יודע. לא מראייה, לא משהו שראיתי, משהו מתוך ידיעה, משהו שאני יודע אותו. והיו בגבעים גבעים נשמות אלה נשמות שחלקם היה להם משפט ונגזר עליהם לשאר שם במקום הזה. זאת אומרת, עוד לא ניתנה החלטה לגביהם, עוד לא, אין פסק דין לגביהם, והם נשארים שם. והיו נשמות שאפילו לא היה להם אפילו את הזכות לעלות למעלה כבר להישפט, זאת אומרת, היו גם כאלה. איזה סבל נוראי שאין לתאר ואין לשאר, איזה סבל גדול מאוד לנשמה. אלה שהיו מצד שמאל שלי הם סבלו הכי הרבה, ומצד ימין של הדרך הם גם, אבל בעבירות או דברים פחות חמורים מה שראיתי, מה שאני יודע שהיו מצד שמאל שלי. וככה היו מוליכים אותי במנהרה, בדרך החשוכה. כל זה אני לא מבין איפה אני ומה קורה איתי, ורק לוקחים אותי, אין לי שליטה, אני לא שולט על כלום, פשוט מובילים אותי. שוב פעם, אני לא יודע מי הוביל אותי או מי לקח אותי, אבל ככה היו מוליכים אותי. וסוף הדרך במנהרה הגעתי לעולם הראשון שבו הגעתי. ראיתי עולם כמו כאן, כמו בעולם הזה שאנחנו חיים בו. היה ממש, היה שמיים והכל היה כמו רגיל כזה. מסתכל ככה מסביב לראות איפה אני נמצא, ומצד ימין שלי אני רואה את סבא שלי ודוד שלי שנפטרו מן העולם, שבאו לקבל אותי. ו...
הם היו בוכים, הם היו בוכים כשהם ראו אותי, הם היו בוכים. ולי היה לי שמחה לראות אותם, שמחתי, היה לי טוב לראות אותם. והם היו נראים קרובים מאוד אליי, ממש קרובים, במרחק היה נראה קרוב מאוד. ואני מנסה להתקרב אליהם, לגעת, להתקרב. אבל כשניסיתי להתקרב נהיה מרחק כמו שמיים וארץ, היה אי אפשר להתקרב, אי אפשר לגעת. וכשהפסקתי היה שוב פעם, היה נראה קרוב ככה כמה פעמים, ושלא אכלתי, לא אכלתי לגעת, אז הפסקתי, נעצרתי. ותוך כדי אני שומע את סבתא שלי, לא רואה אותה, אבל אני שומע אותה שהיא בוכה, בוכה ממש, צועקת ובוכה. עוד פעם נהיה חושך במקום שבו נעצרתי, נהיה כזה הכל חשוך, והיו מובילים אותי עוד פעם באיזשהו שביל, וכך היו מוליכים אותי עד שעליתי לעולם השני. בעולם השני שוב פעם הגעתי, נמצא בסוף הדרך, ואז אני מסתכל לראות איפה אני נמצא. אני ככה מסתכל ובכיוון, אני נמצא שם בסוף, בכיוון אלכסוני פגשתי את הסמך מם, זה מלאך המוות. כמו שאמרתי, יש ידיעה, אדם יודע שזה סמך, מכיר את הכל, יודע, הוא חלק אלוקה. ואני מסתכל עליו, על הסמך מם, אני כבר אגיד איך הוא היה נראה. ואחריו, ככה כמו חץ, ככה, שהלך ונפתח, והיו כיתות של, לא יודע להגיד, מיליונים, לא יודע כמה, של מלאכי חבלה שבראתי בעולם הזה. המראה של הסמך מם, הוא נראה כמו אדם, המראה שלו מראה אדם, ככה הוא נראה כמו אדם. והוא היה עטור בקליפה, קליפה שחורה, ככה כל כולו שחור, ועטור בקליפה שחורה. והוא גבוה מאוד, גובה שאין לתאר, זה גבוה מאוד. והסמך מם, כל הכיתות שהיו אחריו, זה יהיה קצת קשה להבין, אבל זו האמת. מי שמבין את מה שאני אומר, אולי מת אחר שמבין שהיה שם, כל הכיתות האלה של המלאכי חבלה זה אותו אחד, זה אותו סמך מם, כל המלאכים, כל הכיתות האלה זה אותו אחד, זה אותו סמך מם, זה לא כיתות, זה אחד. אחד שהוא כל אלה, כל האלה שיצרתי. ואז אני מסתכל ככה עליו, וכל הכיתות, הכיתה הראשונה, היו מלאים מלאים בעיניים, כל הגוף שלהם עיניים, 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 כל הגוף עיניים, ממש כל כולם עיניים, עיניים. והם צועקים לי רשע, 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 רשע. זה עולה בעוד עולם ועוד עולם, שאני אומר, אני עושה את התנועה הזאת, זה קולות, זה צעקות שעולים בהרבה עולמות, כל העולמות בשמיים יודעים מי אני, מה עשיתי. אני הבן שלך, אני הבן שלך, אלה הילדים שלי שבראתי בעולם, הבן שלך, הבן שלך. האדם שמשחית זרע לבטלה, אז הוא בורא ילדים, בורא ילדים. ואלה הילדים האלה, הם שופטים אותו בשמיים. אלה הם ילדים שבאים להזיק לו בשמיים. ומעבר לבושה שיש שם, שזה גיהנום בפני עצמו.
ככה, אני מתבייש. אלה הילדים האלה צועקים לי רשע, עם אחי שמחה מן האדמה. יש שם בושה גדולה בשמיים, שכל הבושה הזאת זה הרבה יותר מגיהנום, הרבה יותר מהכל. האדם שמשחית זרע לבטלה, אם הוא היה יודע מה הוא עושה, אם הוא היה יודע מה הוא יעבור בשמיים. אני אמרתי את זה, אני לא רוצה שאף אחד יעבור. אם האדם היה יודע מה הוא הולך לעבור, זה אחד הדברים הקשים ביותר שיש בשמיים. ואנחנו משחיתים, מוציאים זרע בטלה, עושים מה שרוצים. על מה שאנחנו הולכים לעבור בשמיים, זה רק מי שעבר, מי שהיה שם יודע. שמיים יודעים שלי, זה מה שאנחנו הולכים לעבור. הבושה גדולה מאוד, יש שם בושה. והכיתה השנייה שהיו היו מלאים מלאים בכנפיים, כל הגוף שלהם כנפיים, כנפיים, ככה כל הגוף, מלאכים, כל הגוף כנפיים, כולם שחורים ולא רואים גוף, הכל כנפיים, כנפיים, משחיתים. כיתה שלמה, זה לא אחד, לא שתיים. אז כיתה שנייה זה היה לשבת, צעקו לי רשע, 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 עוד עולם, עוד עולם. אתה יודע מי אני, אתה יודע מי אני, אנחנו השבת, שבת, שבת. כל העולם כולו זועק שבת, שכל העולם, כל פינה בעולם שבו אני נמצא, אני שומע את השבת. כשהם צעקו לי שבת, היה כמו ספר תורה שפתוח בפניי, וראיתי את האותיות איפה שפגמתי בעולם הזה במה שחטאתי, ראיתי את הכל קרוי, ידעתי את כל ההלכות של התורה של השבת והכל, ראיתי את האותיות קבועים, ולפי זה ידעתי במה חטאתי. זאת אומרת, גם ראיתי את החטא שלי, גם ראיתי את המלאכים, הבושה, ובהמשך הראו לי גם סרט נע של כל החיים שלי מיום שנולדתי, ו הייתי כמו רוצה למות עוד הפעם, כמו מתוך זה שאני מת, כמו מתחנן בשמיים שאני רוצה למות, לא יכול לסבול את הבושה שיש. כיתה שלישית ורביעית היו שונים בצורה, בגודל שלהם, באיך שהם נראים. המראה של שתי הכיתות, השלישית והרביעית, המראה של שניהם היו מראה של אדם, כן, מבחינה חיצונית היה מראה של אדם. כיתה שלישית, נדמה לי, היה פנים שלהם, פנים של אוף, המראה של אדם, אבל פנים של אוף. הכיתה הזו, שאני אומר כיתה, זה עשרות, אני לא יודע כמה יש בכיתה, זה כיתה, זה שורות שורות של מלאכי חבלה, שהם על הלשון הרע, שאדם מדבר לשון הרע. כיתה רביעית היו על המאכלים אסורים שאכלתי, והיו עוד הרבה הרבה כיתות שכבר אני לא יכול לזכור אותם, לא יכלתי לראות אותם אפילו, לא יכלתי להבין מה, מרוב שכל כך התביישתי, והייתי הולך אחורה, הייתי כמו בורח. בשמיים יש הרבה מקום לברוח, אבל אין איפה להתחבות, אין בתוך מה להתחבות, אין איזשהו משהו שאפשר להתחבות בו, אפשר להיות מאחריו, שהבושה תרד. הייתי מוכן שישימו אותי בגיהנם, רק לא להתבייש רגע אחד בשמיים, רק לא להתבייש. בזמן שאני ברחתי, מצד ימין של הסמך מם, מצד ימין שלו, יצאו כמו נחשים כאלה קטנים, צורה של נחשים, שנזרקו עליי כמו חיצים, שניסו לפגוע בי, ככה הם היו מנסים לפגוע בי. וגם כמה שברחתי יותר, הבושה שלי גדלה יותר, הם היו צועקים יותר, רשע, בעוד עולם היו רואים אותי.
וככה הייתי מתבייש עד שנעצרתי, עד שכבר לא יכלתי לסבול את הבושה שהייתה לי ונעצרתי. וכשנעצרתי בהבזק העין, ממש ככה בהבזק העין, הראו לי את כל הסרט של החיים שלי, כל מה שעשיתי מהיום שנבראתי, את היום שאני תינוק ואיך ככה, ממש בהבזק העין את כל הזה. ואני נעצר ומסתכל, רואה את כל, את כל החיים שלי בסרט נע, ככה ברגע, ומקבל עליי את הדין. אבל היה לי פליאה, היה לי פלא, משהו שלא הבנתי אותו תוך כדי שאני מקבל את הדין, אבל גם מנגד לא הבנתי איך את כל אלה אני בראתי. שאלתי את עצמי בשמיים, איך את כל הכיתות האלה בראתי? טוב, חטאתי, אני יודע, לא שמרתי שבת, בסדר, וזה הכל טוב, אבל איך יכול להיות את כל הכיתות האלה בראתי? לא הבנתי. ואז כשאני שואל את עצמי איך את כל אלה בראתי, ואני אומר לעצמי ככה כמו, לא יכול להיות שכל אלה זה שלי, כל העבירות האלה, כל העוונות האלה שעשיתי, כל אלה שלי, כל, ככה לא היה לי מצוות. אני שואל את עצמי, לא היה לי מצוות, לא היה לי משהו שעשיתי בחיים, איפה הם? ואז זה משהו שאני לא נוהג לספר אותו, כי קשה להבין את זה, מאוד מאוד קשה להבין את זה, קשה מאוד מאוד להבין, אי אפשר לתפוס את זה. היה ספר שהאדם נרשם בו, יש ספר שאני לא מדבר עליו כמעט, כי יש הרבה ששואלים אותי וקשה לי להסביר את הדבר הזה, אבל יש ספר שאדם נותן עליו את הדין. כל יום אדם נותן את הדין בשמיים על מה שהוא עשה. כל לילה הנשמה עולה לשמיים והיא חותמת שם בספר הזה, זה הכל כתוב והכל רשום והכל ידוע. ואז כשאני אומר לא יכול להיות שאת כל אל בראתי, ולא מבין, אני אומר איפה המצוות שלי, איפה הדברים הטובים שעשיתי, אז הראו לי את הספר ולא יכלתי, לא יכלתי לתת לספר הזה להיפתח. לא יכלתי שיפתחו בפני את הספר מהבושה שהייתה לי, לא יכלתי להתבייש. הבנתי שזה אני, זאת אומרת כשראיתי את הספר אני כבר ידעתי ב-100% שחטאתי, שאני הרשע, וכל מה שעשיתי זה הכל אמת, אני מקבל את הדין על כל מה שעשיתי. הגיעו המלאכים, כן, ככה סגרו על המלאכי חבלה, סגרו עליהם ככה במין קטר כזה. הבושה שלי ירדה, אם זה באחוזים, באיזה אחוז או משהו, שרק ראיתי אותם, את המלאכים האלה, מלאכי השרת, אז הבושה שלי ירדה. תוך כדי, בעולם למטה, בעולם הראשון, עולם של הנפטרים, אני שומע את סבתא שלי צועקת ובוכה וקוראת לבן איש חי, צעקה חכם יוסף חיים, חכם יוסף חיים, הפכה את כל העולמות בשמיים, תוך כדי שמתנהל משפט, וקרא לחכם יוסף חיים. לפני שהגיע חכם יוסף חיים, לפני שהוא נכנס, כל העולם כולו, כל העולם, כל, ממש, כל, הכל הכל התמלא באור אין סוף. כל העולם כולו, אור אין סוף. זה כמו נציגות של הקדוש ברוך הוא שהייתה שם. זה אור, אור מדהים, אור שהוא, זה אור, הרבה דברים יש באור הזה, הרבה דברים. יש בו רחמים ויש בו אהבה. ויש בו מידה של מידת הדין, שאדם, שהאור הזה שופט בעצם, זה האור עצמו שופט. ואז כשהגיע כל העולם כולו התמלא באור אין סוף, נכנס חכם יוסף חיים, נכנס לעולם, הוא הגיע ככה מהכיוון הזה, הוא נכנס ונהיה עוד יותר אור, ממש עוד יותר. כבר לא יכלנו לעמוד שם מרוב הקדושה שנכנסה. ואז הוא נכנס, מלאכי שרת פרסו את הכנפיים שלהם ככה, בצורה הזאת, כמו הכרובים, ככה אמרו לי שהכרובים היו ככה, וככה הם היו נעמדים, כל המלאכי זה, כל המלאכי שרת, מפאת הכבוד שהיו עושים לצדיק שנכנס. ומלאכי חבלה זזו איזשהו מרחק מפאת הבושה שהייתה להם, הקדושה שנכנסה. שנכנס חכם יוסף חיים, זה נכנסה קדושה גדולה מאוד. ואז הוא מסתכל עליי ושואל מי זה האיש הזה. מלאכי חבלה צועקים לו, האיש הזה איש רשע, ורשע, רשע, מספרים לו כל מה שעשיתי.
אחרי שהם סיימו מלאכי שרת, מסיימים לו כל הדברים הטובים שעשיתי, ובשמיים, המשפט בשמיים הוא משפט אמת. לפני שנכנס הבן איש חי לעולם שבו הייתי, לעולם המשפט, הוא ידע בדיוק מי אני. הוא ידע בדיוק מי אני ומה עשיתי ולמה אני נמצא שם, ידע הכל. למרות כל זאת, הוא שאל את המלאכים, מי זה האיש הזה, מה הוא עשה, שמע אותם, שמע את שני הצדדים. ואחרי שהוא שמע אותם, הוא אמר, בואו נרד למטה, נרד למטה, ונשאל מי זה האיש הזה. אחרי שהוא שמע את המלאכים והכל, כל זה לא הספיק לו, למרות שהוא כבר ידע מלכתחילה מי אני ומה עשיתי, כל זה לא הספיק. ירדנו לעולם למטה. העולם למטה, יש עולם שהוא דומה לעולם שלנו, אני קורא לזה עולם הקופי, ככה אני קורא לזה, עולם שהוא מאוד מאוד דומה, עולם מדויק מאוד, כמו העולם שלנו. ירדנו למטה לבית אלמין, כל העולם כולו התמלא באור אינסוף, ממש, הכל לאור אינסוף, הנפטרים יצאו לכבודו, באו, יצאו לכבודו, הנפטרים הגיעו שם, ואז אני הגעתי, אחרי שהוא היה והכל, כולם ככה יצאו לכבודו, אני הגעתי לשם, היו שם מלאכי חבלה ככה, בצד הזה היו מלאכי חבלה, ואז אני נמצא כמו באמצע, ואני נמצא ליד אחד המצבות שבו הייתי, ואני אסביר למה אני מתכוון. אני בתור חילוני, שהייתי חילוני גמור, הייתי שוטף מצבות לפני כשבע שנים בערך, התחלתי לשטוף מצבות פעמיים בשנה. פעמיים בשנה, בערב ראש השנה ובערב יום כיפור. וזה התחיל מזה שיום אחד בן דודה שלי, שיחיה, אמר לי, בערב ראש השנה אמר לי, בוא נלך לסבא, לסבא שלי שנפטר, ונשטוף לו את המצבה. אני הולך, נתפלל שם, אין שם אף אחד שבא אליו, נלך אליו. ואמרתי, טוב, מה יש לעשות? נלך איתו, נלך סיבוב, מה אני מפסיד? הלכנו שמה, והיה מצבה ליד סבא שלי, שהייתה מלאה מלאה באבק, ממש כל המצבה אבק, וריחמתי כזה, אמרתי, אני כבר כאן, ואנחנו שותפים לסבא את המצבה, אז אני אשטוף לאדם הזה, לאיש הזה, את המצבה. וראיתי אותו קורא מתוך הספר, קרא השכבה על הנפטרים. וככה לקחתי לו את הספר הזה וקראתי השכבה. על אותו נפטר, שטפתי לו את המצבה. וביום שעשיתי את זה, באותו רגע, הרגשתי, משהו מיוחד הרגשתי, משהו שאני לא יודע להסביר את ההרגשה הטובה הזאת, את המשהו מיוחד הזה. וככה שטפתי את זה, ונכנסתי אהבה לעניין. על הדרך, עוד בזמן שהוא היה שם, רצתי עם הדלי לעוד שתי מצבות, וככה הייתי, שטפתי את המצבות, אמרתי על הדרך, לפני שנלך נראה מי שאין לו, אני אעשה את זה, זה מצווה. ושטפתי את המצבות האלה, ומאז נכנסתי אהבה לעניין. אמרתי, בתוך הלב שלי, אמרתי, היום זה ערב ראש השנה, זה ערב יום הדין, יום שאני אתן בו את הדין וחשבון. אז לפחות שיהיה לי מצווה, וגם מצווה שיהיה לה נחת לנפטר הזה, שיהיה לו טוב, שיהיה לו טוב, ככה חשבתי בתוך הלב שלי. אני הייתי באמצע, היה הבן איש חי ככה, היה לידי, מצד שמאל שלי היה כיתה, ממש כיתה של מלאכי חבלה שירדו, והם היו שופטים אותי ככה, מצד הכל נהיה מלאכי שרת, אור אינסוף, והם היו זה. ואז הוא שאל את האדם הראשון שהייתי בא מתפלל אצלו, את הסדר שטיפה שלי בזה העולם, שהייתי חילוני, הייתי מתחיל לשטוף בנתניה את המצבות. אמרתי, זה הכי רחוק לי, אני עושה מהרחוק לקרוב, משם לכאן. ואז הייתי מתחיל בנתניה, אז ירדנו לנתניה. בעולם האמת, שירדנו לעולם הקופי, לעולם הדומה, ירדנו לאותה מצבה, לאותו אדם, גם בנתניה, מקום שדומה מאוד לנתניה, לאותו מצבה, אותו איש, אותו אדם. ואותו אדם יצא ככה מהכבוד, ושאל אותו הבן איש חי, מי זה האיש הזה? אמר, האיש הזה זה איש שבא לכאן פעמיים בשנה ושוטף את המצבה ומתפלל עבורי. וכך הוא עבר ממצבה למצבה. הייתה ילדה בת 17, קוראים לה זמירה.
הילדה הזאת היא קבורה שם בנתניה. ואז שהגענו אליה, הגענו למצבה שלה, כל הפמליה של מעלה, שהגענו לשם, אז הוא שאל אותה, והיא ממש סיפרה שהבאתי למישהו 100 שקל בבית אלמין שיסדר לה את הירקת ואת הכתב שנמחק, הכתב שלה. והייתה מליצת יושר בעלי, הייתה מליצת יושר עליי. והייתה מספרת את הכל. ככה עברו ממקום למקום שבו הייתי שוטף את המצבות, מנפטר לנפטר. כל מקום זה 2-3 אנשים, 4 אנשים, שוטף איפה שאני רואה הכי מוזנח. והייתי יוצא, הייתי יוצא בהרגשה טובה שהנה, בבית אני עשיתי פה משהו, עשיתי משהו מועיל. אז הוא עבר באותו סדר שהייתי הולך בעולם הזה, אותו סדר היה בעולם הבא, הוא הלך. אותו הייתי מתחיל בנתניה, ואז בא לכיוון קריית שאול, ובירקון, ולפני כן, כן, ככה הייתי יוצר בכל מיני מקומות. כולם ככה אמרו את אותו דבר, שאני בא, מתפלל עליהם, שוטף את המצבה, והתקבלה החלטה בשמיים, בין רגע שאני חייב, שאני צריך למות בזה, בעולם הזה, שאני צריך זהו לגמור. העלו אותי חזרה לשמיים, לעולם השני שבו הייתי, עולם המשפט, לעולם שבו הגעתי רגע לפני, והורידו אותי חזרה לנתניה, לבית אלמין בנתניה. בבית אלמין בנתניה יש שם, לא עלינו, חלקה חדשה שעכשיו מתחילה להתמלות עכשיו בזמן הזה, והיה החלטה שאני צריך להיקבר שם. אז הגעתי לאותו מקום שבו הייתי צריך להיקבר. אני יודע לזהות את המקום הזה, אני יודע לזהות איפה הייתי צריך להתאמן, איפה הייתי צריך להיות. והנפטרים יצאו ונלחמו עליי שאני אחזור לחיים, יצאו ונלחמו ממש. היה מלחמה גדולה שאני אחזור, שאני לא ימות. היה לי סינגור גדול מצד אותם נשמות, שבאתי וקראתי אליהם את ההשכבה, אז עשה להם נחת רוח, זה מחזיקו לי טובה. וככה עברנו ממקום למקום, והיה בכל מקום רצו לקבור אותי. רצו שאני אמות שם, במקום הזה, אחרי שראו שבנתניה לא הצלחתי, אז לקחו אותי לקריאת שאול. לקחו אותי לירקון, כל מיני מקומות לקחו אותי, שאני אקבר שם. ואחרי שראו שאי אפשר לקבור מרוב הסניגוריה שהייתה חזקה עליי, ראו שהם לא יכולים לנצח, הסניגור, זאת אומרת, לא יכול, אותו סמך מהם, לא יכול לקבור על אותם נשמות, אותם נפטרים שנלחמו עליי, אז העלו אותי חזרה לשמיים, לעולם השני, ובהבזק העין הורידו אותי לבית אלמין ירקון, כמו לבטל את הכוח של המסנגרים, לבטל את הכוח הזה, העלו אותי חזרה והורידו אותי בעל כורחי לבית אלמין ירקון. בבית אלמין ירקון אני נמצא מעל הבית אלמין, ואני מחכה שיביאו את הגופה שלי. כבר אני מחכה לגופה שלי שיביאו אותה. בפועל לא הייתה לי לוויה בפועל. בפועל לא קרה כל התהליך הזה, רק מראים לאדם לפני שקורה לו משהו, מראים איך זה יקרה, מה יהיה, מי יהיה בלוויה, או אלף אלפי הבדלות בחתונה, זה כל דבר, או שעכשיו אנחנו יושבים כאן, זה כבר דנו על זה הרבה לפני בשמיים. המקום שאני יושב בו עכשיו, זה כבר היה בשמיים לפני. רק אנחנו סרט חוזר, מה שנקרא, אנחנו בתהליך חוזר פה. הכל כמו ש כל דבר שאתה רואה פה זה כבר היה על זה דיון, וראו איך זה יהיה ומה יהיה, הכל ככה קבוע מראש, הכל הוחלט מראש. אז אני מחכה מעל הבית תלמין, מחכה שיוציאו את הגופה שלי, ככה מראים לי שאני רואה שאני צריך, מחכה לגופה שתצא. מצד ימין שלי, אני צריך כאן, מצד ימין, כיוון הזה, אני רואה בערך קבוצה של איזה 40 איש, משהו כזה, 30-40 איש, שמגיעה לקבל את הגופה. והם באו לכיוון החדר טהרה שם, להוציא אותי. ומוציאים אותי על אלונקה, אני רואה את הגופה שלי יוצאת עם האלונקה, ואנשים בוכים ואומרים מה הוא עשה בחיים, מה הוא ראה בחיים שלו.
על כל מילה שהספידו אותי בלוויה שלי, היה לי סבל נוראי, סבל שאין לתאר ואין לשאר. שמספידים אדם שהוא לא כשר, אומרים עליו שהוא כשר, אומרים עליו דברים שהם לא נכונים, אז יש סבל גדול לנפטר, סבל גדול מאוד לנשמה. זה גם הגוף שלי סבל, הגופה שלי שהובילו אותה גם היא סבלה, היה חלק מהנשמה למטה בגופה, ובפועל זה גם ככה, במציאות, אדם שנפטר, חלק מהנשמה היא נמצאת בתוך הגוף, היא מרגישה, היא סובלת, היא יכולה להרגיש אותה בדיוק כמו שהיא חיה. וגם הנשמה שמעל, שמחכה, אז היא גם סובלת, היא סובלת גם ממה שמדברים עליה, כי שופטים אותי בשמיים מחדש על כל מילה שמדברים עליי, כל מה שאומרים עליי שאני הייתי אדם טוב, ומה חטאתי ומה ראיתי וכל הדברים האלה, אז בשמיים צועקים שקרן, שקרן, הוא רשע, הוא רשע, ואז מראים לי עוד פעם מה עשיתי, אז הנשמה שלי סובלת עוד פעם, אני סובל עוד פעם את הבושה, ואז אני חי עוד פעם את הכל מחדש, ואני מחכה בשמיים, מעל בית העלמין שלי נמצא, הגופה שלי, אני כאן, הנשמה שלי כאן, ואני רואה את הגופה שלי כאן עם האנשים בוכים ומתקדמים לכיוון הקבר, לכיוון הבור. ואני מסתכל ומחפש לראות אולי מישהו יגיד עליי דברי תורה, כמו שאני פעם אמרתי על הנפטרים, אמרתי עליהם השכבה. חיפשתי אולי מישהו יעשה לי טובה, מישהו יציל אותי, מישהו יעשה לי נחת. ולא היה אחד כזה. כולם בכו ודיברו עליי כל מיני דברים שבדרך כלל מדברים. ואני צועק בשמיים, תראו, זה לא נכון, אני צועק בשמיים, זה לא נכון, אני רשע, אני צועק, אני כבר צועק מרוב שאני מתענה בשמיים, מרוב שאני סובל, אני צועק, אני רשע, תרימו את הראש, תראו אותי, אני פה מעליכם, אני צועק, אני מעליכם, מנסה לזוז, להוזיז, כלום, לא יכול, אף אחד לא רואה אותי, אף אחד לא מבין מה אני מתכוון, אף אחד לא יודע אותי, אני נמצא מעל ואני סובל נורא, גם המלכים, ירדו כיתה של מלאכי חבלה עם לפידים של אש. פה כן ראיתי לפידים של אש שניסו לפגוע בי בזמן שהם היו שופטים, בזמן שהיו מספידים אותי, אומרים אליי דברים לא נכונים, היו ניסו לפגוע בי כיתה של מלאכי עם לפידים של אש. וככה אני צועק, אני רשע, ואין מי שיציל אותי, אין מי שיציל אותי מההספד. ואם הייתי יכול, כמו שאמרתי, לפגוע באדם, להרוג את כל מי שהיה שם, לא הייתי מעסס לרגע. זה נזק גדול לנשמה. ואז מורידים אותי למטה בתוך הבור. כשמורידים אותי למטה, עליתי ישר למעלה. לקחו אותי, מלאכי חבלה, לקחו אותי למעלה לעולם של המשפט. ואז באים לפסוק בשמיים, באים לפסוק שמה שראיתי, כל הלוויה, כל הסבל, הכל, זה מה שהולך לקרות לי בפועל. זה מה שאני הולך לעבור. ואז נהיה לי צער גדול. צער שממש צער. ושאם אם הייתי יודע שזה מה שאני הולך לעבור, אז כל האופנוע שהיה לי, כל מה שהיה לי, כל הכלים להשתמש בהם לתורה, לא הייתי נח רגע אחד, אלא הייתי נכנס לבית מדרש, לא יוצא ממנו, כל היום לומד תורה, כל היום הייתי עושה מצוות ועוזר לאנשים, עוזר לכל אחד, לכל אדם, עושה גמילות חסדים, רק מצוות הייתי עושה. לפני שבאו לפסוק את הדין בשמיים, ככה היה כמו איזשהו, כמו איזשהו משהו עגול כזה, כמו איזשהו פתח עגול שחור מאוד, ושני מלאכים מצידו של הפתח שונים לגמרי מכל מה שראיתי, שונים מכל המלאכים, העיניים, עם הכל, ממש שונים, שונים בצורה, במראה, בגודל, בכל. הם היו נמצאים בשתי צדדים של הפתח הזה, של המקום הזה. מה זה המקום אני לא יודע, ואני מסתכל ואני יודע שזה מקום רע, אני יודע שאני הולך לעבור משהו חמור, משהו גרוע, משהו שאין לי תקנה שם, שסבל נוראי שאני הולך לעבור במקום הזה. וכמו שאמרתי, אני נהיה לי צער גדול מאוד. ואז אני, כמו קשה לי לעבור עוד פעם את הדין הזה שאני, מה שאני מתאר, והבן איש חי בא לפסוק שמה שהראו לי, מה שכל מה שראיתי, כל איך שקוברים אותי והכל, ככה אני, זה הולך להיות בפועל. ואז כשהוא בא לפסוק, נשמעה צעקה בשמיים שהרעידה את כל העולם, את כל העולם כולו. הצעקה הזו הייתה ילדה בת שנה וחצי, שהיו שתי אחיות, כן? שתי תינוקות,
שלפני 4 שנים, בערך 4.5 שנים, אני ואחותי עשינו להם שתי מצבות לתינוקות האלה. אני בתקופה היא לא עבדתי, אבל הלכתי ממקום למקום, מחנות לחנות, מבית לבית. הלכתי ואספתי להם תרומה למצבה. אספתי תרומות, אמרתי, אני לא יכול להיות שאני אשן בתוך בית, לי יהיה בית, והם תינוקות, מה חטו, לא יהיה להם מקום להיות, הם הרי גם ככה מתים. כאב לי והתחלתי לבכות, והלכתי, אספתי כסף לנפטרים האלה, לאותם נשמות. אז נשמעה צעקה בשמיים מהילדה הזאת, מאותה תינוקת. אחת נפטרה לפני 40 שנה ואחת לפני 41 שנה. לאחת קוראים זמירה, לשנייה קוראים אמירה. ואחת קבורה בקריית שאול, אחת קבורה בחולון. וזמירה הביאה צעקה בשמיים שהרעידה את כל העולם כולו. את כל העולם. כשאני אומר עולם, לי זה ברור שזה הרבה עולמות. והיא צעקה, חכם יוסף חיים, חכם יוסף חיים. האיש הזה עשה לנו מצבות, היא דיברה בלשון רבים. הדרך שהלך בעיניכם לא נחשב, ככה היא צעקה. ידוע שאדם הולך לעשות מצווה, או הולך לבית הכנסת, או כל דבר שהוא הולך לעשות לצורך מצווה, השכר, הדרך שהוא הולך זה שכר גדול מאוד. אותה תינוקת צעקה, אמרה חכם יוסף חיים, הדרך שהלך בעיניכם לא נחשב, ככה צעקה. היה פליאה בשמיים, היה פלא גדול, איך יכול להיות? בזמן שבאים לפסוק במשפט, כל השערים בשמיים נעולים, גם בפני סניגור, גם בפני קטגור, כי יש כבר פסיקה, יש החלטה, באו לפסוק, לאן אני אכנס, לגיהנם, לאיזשהו דרך. רצו לראות מה יעשו עם אותה צעקה, עם אותה אחת, היה פלא גדול על זה. ובשמיים מחפשים על האדם, מחפשים עליו זכויות, הפכו את הדרך שהלכתי, ראו כמה את הדרך שהלכתי, הפכו את זה לזכויות, והביאו את זה לשכר שלי, לזכויות שלי, הפכו את זה לזכויות. יצא שהתקרבתי הרבה בזכויות, אבל נשארתי עוד רחוק מלהיות זכאי. התקרבתי הרבה, אבל נשארתי רחוק מלהיות זכאי. ואז אותה אחת, אותה ילדה בת שנה וחצי, צעקה חכם יוסף חיים, חכם יוסף חיים. האיש הזה עשה לנו גילוי מצבה. גילוי מצבה אמר לנו הרב של הבית תלמין, כששאלנו איפה, אם יש דבר כזה, שם כזה שמופיע, אז אמר לנו כן, חיפשנו וזה, ואמר שגילוי מצבה צריך לעשות מתי כשאין מצבה, ולא לא היה לפני כן, אז אמר צריך לעשות לגילוי מצבה. אז הם מביאים 10 אנשים, ומביאים שם ברכות, שיעשו ברכות והכל, וכך אומרים עליה קדיש ודברים כאלה. אז אותה אחת אמרה חכם יוסף חיים, הוא עשה לנו גילוי מצבה. אמן אחד שאמרו שם, בעיניכם זה לא נחשב, ככה היא שאלה, בעיניכם זה לא נחשב, נהיה פלא גדול, נהיה רעש גדול בכל העולמות. עכשיו מה יעשו עם ה... רצו לראות מה יעשו עם הדבר הזה. היה... הביאו את האנשים שהבאתי לבית אלמין, שאספתי אותם באקראי, כל אחד מאיזשהו מקום, הביאו אותם לשם, בשמיים, הם היו ישנים, בעולם הזה הם היו ישנים, והביאו אותם להעיד על מה שאותה אחת אמרה, על מה שאותה נשמה סיפרה בשמיים, על הגילוי המצבה. ושאלו את אותם אנשים, הם לא נפטרים, הם חיים בעולם, היו ישנים, והם באו למסור עדות בשמיים על מה שהיא דיברה. שאלו אותם מה סדר הברכות שבירכתם, מה היה, איך הגעתם. הם התחילו לספר את הדרך שהבאתי אותם, והכל, הראו הכל אחד לאחד, איך הבאתי אותם, ומה היה, ומה דיברנו, הראו, ממש. כל אחד, היו שתי אנשים שלא רצו להגיע, אחד אמר, אני כבר הייתי בפנים, ואני לא יכול להיכנס לעוד אחד. ואחד אחר סיפר שהוא בדיוק ממהר, והוא לא יכול להגיע. ממש, התחננתי אליו, אמרתי, רק תבוא, רק תגיד קדיש, תענה אמן אחד על ברכה ותלך. שיהיה לנו מניין, רק זה אפילו תעמוד ממש. והוא סיפר את כל התהליך הזה. הוא, כמו שאמרתי, הוא לא היה מת, הוא היה חי, רק היה ישן, עלה למסור עדות בשמיים. ושאלו ככה, זה, מה סדר הברכות? עד כדי כך, יורדים בשמיים לפרטים הכי קטנים. על מה בירכתם קודם, על מה פה, שם. וכשהם סיפרו את כל זה,
יצא שנהייתי זכאי, אבל לא היה לי זכות לרדת למטה, לא היה לי זכות לחזור לחיים. תוך כדי, נשמעה צעקה מאחותה שנמצאת בחולון, בבית העלמין בחולון, החלקה של הילדים. היא צעקה חכם יוסף חיים, חכם יוסף חיים, הרעיש העולמות בשמיים, הרעיש העולמות. אמרה, אנחנו, האיש הזה, עשה לנו, קנה ספרים, שנשאר כסף, קניתי ספרים ללא נשמתם, אני ואחותי. קנינו 50 ספרים של נשיבת נפש של רבי נחמן מברסלב, זכותו יגן עלינו, על כל עם ישראל. אז אמרה, האיש הזה קנה לנו ספרים, אם למישהו נהיה ערעור תשובה, בעיניכם זה לא נחשב, היא עשתה כמו תנועת יד, וטלטלה את העולם ימינה ושמאלה, היא יכלה לטלטל את כל העולמות, את כל העולמות טלטלה בתנועת יד שלה. אני אומר את זה, אני ממש כמו חי את זה עכשיו, כמו עובר את זה עכשיו, כמו רואה את הטלטולים, אני רואה את כל הרעש, הרעידה את העולמות, את הכל הרעידה. ואמרה, אם למישהו נהיה ערעור תשובה, בעיניכם זה לא נחשב. ונהיה שיצאתי זכאי, יצאתי, לא רק שיצאתי זכאי, נהיה שפע, שפע גדול, כמו צינור של שפע שירד לעולם הזה, הגש מפה בעולם הזה ירד צינור של שפע מעולם למעלה, ונהיה באותו רגע, באותו רגע שיצאתי זכאי, היה ניגון של המלאכים, את הניגון הזה זה אין לתאר ואין לשאר, שום מוזיקה בעולם לא יכולה להידמות לדבר הזה, אני יודע את הניגון הזה, רק אני לא יכול לזמזם אותו, אין דבר כזה, אני יודע אותו ולא יכול להוציא אותו. זה משהו רוחני עילאי, משהו שברגע ששמעתי את הניגון של המלאכים ניסיתי להימשך למעלה לעולמות, רציתי לעלות רק למעלה, להימשך לעוד עולם ועוד עולם לעלות. זה שיר שבח בעצם של המלאכים שמשבחים את הקדוש ברוך הוא, מה זה מעשה של מצווה, שאדם עושה מצווה והוא יוצא זכאי בעולם האמת, מה זה עושה לקדוש ברוך הוא, איזה נחת רוח. זה הניגון הזה של המלאכים, שאם האדם שומע את הניגון הזה הוא מתבטל לגמרי לאינסוף ברוך הוא. וככה ניסיתי לעלות למעלה, והיה לי הכרח, אחרי שיצאתי זכאי והיה החלטה שאני יורד למטה, היה לי הכרח לרדת לעולם הזה, והיה לי פחד לרדת, לא רציתי לרדת לכאן, פחדתי לחתום, לא רציתי לעבור עוד פעם את התהליך של המוות, את כל מה שזה. וצעקתי בשמיים, מה אני אעשה שאני, אם אני אחטא, מי ערב לי שאני לא אחטא בעולם הזה, ואיך אני אציל את עצמי מן החטא, ואל תורידו אותי למטה. ממש התחננתי בשמיים שלא יורידו אותי, התחננתי בפני הבן איש חי, וכל הזמן ניסיתי להימשך לעולמות למעלה ולא נתנו לי, כמו היה איזשהו כוח שלא נתן לי עוד לעלות. ואז שהבנתי שאני לא יכול להישאר בעולם, חייב לרדת למטה, ביקשתי מהבן איש חי, מחכם יוסף חיים עליו השלום, זכות תגן עלינו ועל כל עם ישראל, ביקשתי ממנו שיקח אותי לרבי יונתן בן עוזיאל, שרגע לפני שאני יורד אני רוצה לראות את רבי יונתן בן עוזיאל. ואז הוא העלה אותי, המלאכים לא היה להם רשות לעלות לעולם הזה של הצדיקים, זאת אומרת צדיק הוא יותר ממלאך, הוא יותר מהכל, צדיק שבשמיים הוא מלאכים, אין להם רשות לעלות לשם, אין להם רשות, לא היה להם רשות לקחת אותי, עד כדי כך שלא היה להם את הכוח לעלות אותי למעלה. הוא עצמו לקח אותי, הבן איש חי לקח אותי, העלה אותי ממש בין רגע, ככה היה חשוב, וכבר עליתי למעלה לעולם למעלה, עולם השלישי. העולם השלישי הוא עולם שכולו לבן, כל העולם כולו לבן, ממש כמו עוד שלג, זה עוד מה שנקרא שחור, ממש הכל לבן לבן, אין לתאר. ובכיוון הזה, כיוון מערב, ככה כיוון הזה, היה היכל, היכל מעל היכל היה קשת של אש, והוא מצביע שם, אני עומד כאן והבן איש חי פה, הוא מצביע, אומר, אתה רואה שמה? שמה נמצא רבי נתן בן עוזיאל. מהקדושה שהייתה שם לא יכלתי להסתכל, לא, ניסיתי לספוג עוד קדושה, עוד רגע להיות עם הצדיק הזה, לראות את העולם הזה, ליהנות מהשכינה, מהמקום הזה, מהקדושה הזאת, ולא יכלתי, כמו אפילו שיצאתי זכאי, לא היה לי את הזכויות להגיע לדרגה רוחנית כזו, לראות דבר כזה, לא היה לי את הזכויות להיות בעולם כזה. כמו עשיתי תנועת יד ככה, ויכלתי כמו להישרף מהקדושה שהייתה שם. וזזתי איזשהו מרחק של צעד או פסיעה אחורה,
ואחזו בי המלאכי שרת, כן, מלאכי שרת אחזו בי, הורידו אותי למטה לעולם השני, לעולם של עולם של המלאכים, עולם המשפט. והבן איש חי היה כאן בעולם, ואז הוא אומר, עכשיו תרד למטה, חבר שלך מחכה לך. כן, חבר שלך מחכה לך למטה. ולפני שירדתי, הוא שאל אותי 3 פעמים, מה תעשה שתרד? אז התביישתי לענות לו, כי בעיני עצמי אני הייתי רשע. אז לא עניתי לו, ואז בפנים כועסות הוא אמר, מה תעשה שתרד? אמרתי לו שאני אחזור בתשובה. מה תעשה שתרד? אמרתי לו, אחזור בתשובה. ככה 3 פעמים. ירדתי למטה בבית חולים, אני פותח את העיניים בבית חולים, אני רואה את הרופא דוקר אותי באגודל, ברגל שמאל באגודל שלי, וזזתי מהדקירה. אז הרופא ככה ניר בפליאה כזה ניר, אמרתי כן, מה הוא שמח, הוא ראה אותי בצהריים. אני בוודאות ידעתי שמתתי, באותו רגע שירדתי ידעתי שמתתי, ידעתי את המשפט, אבל לא ידעתי מה הוא מתלהב, זאת אומרת, לא הבנתי את כל זה, לא אכלתי לה. ואז הוא עזב אותי ורץ לחבר שלי בנוירולוגיה בחוץ, יש שם את הדלפק של האחיות, איפה שהן ישבות. הוא רץ, תפס את החבר שלי ככה מהיד ורץ איתו למיטה. הוא אומר לי, אתה מכיר אותו? אמרתי לו, כן, זה רונן, חבר שלי. החבר שלי היה לבן כמו סיד, לא יכל להסתכל, ממש לא. כי מתתי לו בידיים, מתתי לו בידיים, כל הצעקות, כל מה שהיה, כל העיבותים, הכל ככה היה בידיים שלו. הוא פחד ממני עד לא מזמן, רק הוא יכל לדבר איתי לפני איזושהי תקופה לא ארוכה. ואז ירדתי לעולם הזה וניתנה לי הזדמנות לחזור בתשובה, אבל לא ידעתי איך לחזור בתשובה, לא ידעתי מה לעשות, איך לעשות. בעיני עצמי החזקתי את עצמי כל הזמן כרשע, בעיני עצמי אפילו שירדתי לעולם הייתי רשע, כי כל הזמן אני זכרתי את המלאכים, זכרתי את מה שבראתי בעולם, אז לא אכלתי גם לחזור בתשובה, כי לא ידעתי איך לחזור, לא ידעתי מה, עם כל זה שכל מה שבראתי, איך אני יכול לחזור בתשובה, אני עוד לא יכול, כל המלאכים, כל המשחיתים שבראתי. אז לא חזרתי בתשובה. ואני לא אשכח שאם אפשר להגיד, אולי ישנתי אולי שעה בלילה, סביבות 3 בבוקר, ככה התעוררתי עם הפחד שהיה לי, עם המחשבות, מהכל, ככה נמנמתי ככה והתעוררתי. ועוד פעם, לקח לי זמן עד שכל זה. בבוקר התעוררתי, השכן שלי אומר, איך אתה מרגיש, ככה זה ששכב לידי. אז עשיתי לו ככה. אחרי כמה שניות עוד פעם, התחלתי להרגיש ככה ופרקסתי על המיטה, עד שאיבדתי את ההכרה שלי עוד הפעם. נכנסתי למצב של תרדמת, 6 שעות הייתי בתרדמת. ויום למחרת הייתי בתרדמת עוד פעם 4 שעות, עוד פעם פרקסתי, הייתי עוד פעם 4 שעות בתרדמת. וכל זה, ולא חזרתי בתשובה, לא ידעתי איך לחזור בתשובה, לא ידעתי מה צריך לעשות, לא ידעתי מה זה תפילין, איך זה תפילין, כלום, לא ידעתי. היה יום אחד שקמתי להתפלל בבית הכנסת, יצאתי מבית הכנסת ונפלתי, לא אכלתי לעמוד עם עצמי. אז הבטחתי בשמיים, הסתובבתי לכיוון ההיכל, אמרתי, ריבונו של עולם, אני לא יודע איך ולא יודע מה, אבל אני מבטיח לך שאני אחזור בתשובה, אל תפיל אותי עוד פעם חולה, אל תעשה אותי חולה עוד הפעם. והייתי בוכה כמו תינוק. ובסופו של דבר חזרתי לאשפוז. כשיצאתי מהאשפוז ביקשתי, שיצאתי מהאשפוז ככה חזרתי לבריאות שלי דרך התפילה, דרך התפילין, דרך הדיבור שלי לשם יתברך.
זה היה החזרה שלי לבריאות הרגילה. וככה חזרתי בתשובה. זה, בגלל זה אני מספר את כל זה, שידעו מה זה המעלה של זיכוי הרבים. שאדם יוצא להפיץ, יוצא לתת, אז הוא לא יודע, יש אנשים שזקוקים לשמור שבת, כמו שאני הייתי זקוק, ואני לא ידעתי איך לשמור שבת, לא ידעתי מה זה שבת, והוא נתן לי את הקונטרס וקראתי וקראתי, ומזה חזרתי בתשובה, שקראתי את כל מה שכתוב. וככה התקרבתי, ברוך השם. כל מה שאני היום זה בזכות זה. אם אדם יודע מה זה הפצה, מה זה לצאת ולתת דיסק, לזרוק דיסק לחבר, לשכן, שים בתיבת דואר, יש כאלה אומרים לי, אני מתבייש. אני אומר לעצמי הרבה פעמים, גם אני מתבייש, אני עובר שפיכות דמים כל יום, כל יום. מבזים אותי והכל, אבל לא אכפת לי, אני רואה את העולם הבא שלי לנגד עיניי. אני רואה מה הציל אותי, אני רואה מה חזרתי לעולם הזה. חזרתי 50 ספרים, החזירו אותי לעולם, 50 ספרים של רבי נחמן. בעיקר צריך ללכת לצדיקים, להתייעץ כל דבר עם צדיק, עם רב. פשוט עשה לך רב, יש את הרב קוק בטבריה, שהשם ישמור אותו ויאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. ויש לנו את מהראש הצדיק מיבניאל. כמה זה חשוב שהם יעלו לשמיים, הם יהיו המליצי יושר שלנו, אותם צדיקים בעולם הזה שאנחנו מתקשרים אליהם, שאנחנו באים אליהם, מבקשים את העצה, הם המליצי יושר שלנו בשמיים. אני אומר שלא מספיק להיות טוב, צריך להיות יותר טוב מטוב. והכי טוב זה לעבוד את השם יתברך, כי אין עוד מלבדו. בסך הכל זו המטרה שבאנו לעולם. כמו שאמר חכם בקהלת, שלמה המלך, החכם מכל אדם, סוף דבר הכל נשמע, ואת האלוהים יראה, ואת מצוותיו שאמור, כי זה כל אדם. תהילת אדוני ידבר פי. I don't know.